ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש. השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים עכשיו בין ל"ג בעומר לבין יום ירושלים. אף על פי שהם נראים לכאורה כמו שני דברים שונים. ל"ג בעומר זה על תלמידי רבי עקיבא, ואילו יום ירושלים זה על בניין ירושלים. אבל באמת אחד הדברים החשובים שיש, שראינו, שהרגשנו בל"ג בעומר במירון, זה את ההכנה הגדולה לקראת הגאולה השלמה, שמתקבצים יחד מאות אלפי אנשים, ובשמחה גדולה ובהתלהבות גדולה ובאחוות חברים גדולה וקדושה גדולה, ממש הרגשה גדולה כאילו אנחנו מתקרבים לירושלים, לשמחה של ירושלים. הקדוש ברוך הוא כאילו מכין אותנו. מכין אותנו ואומר לנו, לא בבת אחת, אלא קימה, קימה, ניתן לכם להרגיש את העוצמות הגדולות של השמחה, את העוצמות הגדולות של דבקות בהשם, זה לא דבר שקורה בבת אחת. ממש, מבחינתנו, הכנה לירושלים, שהשמחה שלה תהיה כל כך גדולה, שתהיה מסוס כל הארץ. כשאנחנו מדברים על בניין ירושלים, אז כמובן יש לנו בניין פיזי. אבל אנחנו תמיד, בשתי הברכות שקשורות לבניין ירושלים, גם ברכת בונה ירושלים וגם ברכת רצה, אנחנו מבינים שיש שתי מדרגות בבניין ירושלים. יש אחד, שכינה בירושלים, שהיא קשורה לבניין של העיר, מדרגת שכינה ראשונה, ויש מדרגת שכינה שנייה, המחזיר שכינתו לציון. יש תשכון בתוך ירושלים עירך, ובני ירושלים עיר הקודש וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין. זה שכינה בירושלים, ויש שכינה בציון, שזה המחזיר שכינתו לציון. מה ההבדל ביניהם? הראשונה מדברת על הכנת מלכות בית דוד. זו הברכה הראשונה. ובאמת כתוב בהלכה שבברכת המזון, כל מי שלא אמר מלכות בית דוד ובונה ירושלים, לא יצא ידי חובתו. כי מה זה בניין ירושלים? בניין ירושלים זה ביטוי למלכות בית דוד. זאת אומרת, העובדה שבירושלים עם ישראל שולט, ולא שולטים בנו אומות אחרות. עיר המלוכה, מקדש מלך, עיר מלוכה. אז זה דבר אחד. וכשיש מלכות בית דוד בירושלים, או אפילו מלכות שהיא הקדמה לבית דוד, נדבר על זה בהמשך, אז זה כבר השראת שכינה. יש מדרגות בהשראת שכינה. אז זה אנחנו מבקשים בברכה הראשונה. תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, ובנה אותה בניין עולם במהרה בימינו. זה שכינה במדרגת ירושלים. ויש עוד תפילה על ירושלים שעוסקת בקבלת התפילות, רצה השם לקנו בעמך ישראל לתפילתם ש ועשב העבודה דביר ביתך, ואישי ישראל תפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ברוך אתה השם, מחזיר שכינתו לציון. שזו ברכה על כך שהתפילות יישמעו. כי חכמנו אמרו, מאז שנחרב בית מקדש, יש מחיצת ברזל בין ישראל אביהם שבשמיים. זה דבר, כאילו נחסמו התפילות. וכשנבנת ירושלים, ונבנה בית המקדש, הלב של ירושלים, נפתחים השערים, והתפילות מתקבלות. וזה דבר שאנחנו עליו מתפללים. לא רק על ההכנה למלכות בית דוד, אלא גם על כך שירושלים תהיה שער התפילות. אני תמיד אומר לילדים שבאים לקבל סידור בירושלים, אני אומר להם, אתם יודעים,
מכל העולם כולו, מכל העולם כולו מתפללים, מכוונים לירושלים. והתפללו אליך דרך העיר אשר בחרת בה, כך אומר דוד המלך. והבית אשר בנית לשמך. מכל העולם מכוונים לירושלים, כי זה שער התפילות. אז ירושלים זה גם שער התפילות, אבל לא רק. אנחנו מתפללים, מברכים בברכת המזון ומזכירים את ירושלים, גם במובן הזה שירושלים היא שער השפע. להזכיר לכולם, אנחנו בברכת המזון אומרים, ונעל תצריכנו, השם אלוקנו לא לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, כי אם ידך המלאה והרחבה העשירה והפתוחה, נכון? כך אומרים? חלק מבניין, מברכת בונה ירושלים של ברכת המזון, זו הברכה הזאת. למה אנחנו אומרים את זה בברכת בונה ירושלים? אני זוכר שפעם אבא עליו השלום מסביר. לא, זה סיפור ארוך, אתם בטח זוכרים את זה על פעם יהודי אחד, הוא סיפר משל. אומר, פעם יהודי אחד היה עשיר נדיב, והיה נרגיל לתת צדקה, כל מי שהבא אליו, נתן לו צדקה. רק מה היה מנהגו? הוא היה אומר, מה אתה רוצה? רושם בפנקס, אומר, מחר תבוא תקבל. אף פעם לא היה נותן מיד. תמיד היה אומר, מחר תבוא תקבל. ופעם אחת בא אליו מישהו, אומר, אני רוצה ברכה, כסף ל... אבל צריך את זה היום. הוא אומר, לא, אני אף פעם לא נותן היום, תמיד מחר. הוא אומר, מה הוא עושה ביום? מה יש לו בין היום למחר? החליט לעקוב אחריו, עוקב אחריו, רואה אותך, עושה את העסקים, הולך פה, נכנס לבית כנסת, תתפלל, אחרי התפילה, אז הוא רואה שבן אדם הזה נשאר בבית כנסת אחרי כולם. אמר, אני חייב לראות מה הוא עושה. הגבאי סוגר את הדלת, השיר הזה נדיב נשאר בבית כנסת, האיש הזה התחבא בעזרת נשים. ואז הוא רואה את הנדיב הזה, אולי יש לו פה איזה אוצר של זהב הכסף, מי יודע מה... מה הוא עושה פה? מה הוא מחביא בבית כנסת? ואז הוא נכנס לבית כנסת ומסתכל, רואה שהעשיר הנדיב פותח את ארון הקודש ומוציא את הפנקס מכיסו ואומר, ריבונו של עולם, פלוני ביקש ממני כסף לחתונה של הבת שלו. תיתן לי שפע, אני אתן לו. אחר כך הוא מדפדף עוד אף, פלוני ביקש ממני כסף לבריאות של אשתו, תן לי כסף, אני אתן לו, תעשה אותי שליח. וככה, דף אחרי דף, כל הבקשות שביקשו ממנו, הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, מבקש להיות שליח, להיות צינור. והוא בעזרת נשים רואה, שהעשיר הזה פשוט מתפלל להיות צינור שפע. כשהוא מגיע לדף שבו הבקשה שלו כתובה, אומר הבן אדם, מה אני צריך אותו? מה אני צריך אותו? צעק בעזרת השם, ריבונו של עולם, עד שאתה נותן לו, שייתן לי, ייתן לי ישר. אנחנו מתפללים בברכת המזון ואומרים, ריבונו של עולם, מה זה ירושלים? זה צינור השפע. תשתיתו של עולם, לא רק בבריאת העולם, אלא גם היום. ריבונו של עולם, מה שאתה נותן לאמריקאים שיתנו לנו, שאתה נותן להם פעם מהתקופה שישראל הייתה חיה מהידיים של האמריקאים. היו צריכים לקבל מהם כל פעם נדבות. ריבונו של עולם, מה שאתה נותן להם, ייתנו לנו, תן לנו ישר. ונעל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם, לא לידי הלוואתם, כי אם בידך המלאה, העשירה והפתוחה, שלא נבוש בעולם הזה ולא נקלם בעולם הבא. זה ברכת בוני ירושלים, המציאות הזאת שבה אנחנו מקבלים את השפע ישר מידו המלאה, הרחבה והפתוחה של הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, ירושלים זה גם תפילות,
זה גם מלכות בית דוד, זה גם שפע, זה גם כבוד בעיני אומות העולם. יש הרבה דברים בירושלים. זכינו בדור הזה, אחרי 2000 שנה, שירושלים משתחררת מידי אומות העולם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. ויש הרבה הלכות שקשורות לכך שצריכים לזכור את ירושלים. 2000 שנה לא שכחנו את ירושלים. על פי ההלכה כתוב שהעורך שולחן לעשות סעודה לאורחים, מחסר ממנו מעט מקום, הוא מניח מקום פנוי ולא קערה, כדי לזכור, אתה עושה שולחן, סעודה, פינה אחת, ריקה, זכר לחומן ירושלים. למה? המזבח לא בנו. וכשאישה עושה תכשיטים, כסף וזהב, משאירה מין ממני התכשיט שנוהגת בהם, כדי שלא יהיה תכשיט שלם. למה? ירושלים זה יופיו של עולם. 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים ואחד כל העולם כולו. מאז שנחרבה ירושלים, היופי הזה נעלם. מזכירים את זה בתכשיטים. האישה, לא את כל תכשיטיה. אדם מתחתן, כשחתן עושה אישה, לוקח אפר מקלה, נותן בראשו במקום מנחת התפילין, אומר הרמה, יש כאלה שנהגו לשבור כוס, או לשום מפה שחורה, קיצור מזכירים בכל חתונה את בניין ירושלים. למה שנאמר, אם ישכחך ירושלים, אם לא העלה את ירושלים או לא שמחתי, זה גם הסיבה מביאה הרמה שנהגו באבן העזר לשבור צלחת בירוסין, כן? כל הדברים האלה כדי בכל פינה להזכיר את ירושלים, עמה על עמה שעושים בפתח הבית, גם זה המוזיקה שאדם לא יש עטוף בה, גם בגלל הדבר הזה, בקיצור, זה דבר חשוב. יש דבר מאוד מעניין, נזכרנו את מלכות, המלכות שנבנית בירושלים, יש פירוש שכותב המלבין, מביא אותו הרב ולדנברג וציצי ליעזר. הרב ולדנברג היה רב בירושלים, הוא בזמנו היה הפוסק של שערי צדק, יש לו כמה וכמה ספרים של שו"ת, הלכות מעשיות, באחד מהם הוא כותב שמי שמסתכל במלבים, המלבים מביא מכמה וכמה מקורות ביחזקאל וגם בעמוס על הבניין של ירושלים. והוא כותב שמה שזה תהליך ו... אומר הרב ולדנברג, כמו שראינו בימינו, בחוש ממש. אז מה כתוב שם? אקרא לכם. יש פסוק אומר, שבניין ירושלים מתחיל מזה שהקדוש ברוך הוא אוסף הצולעה ונדחה הקבץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אוסף קודם כל את העם ישראל, שהיו צולעים. מה פירוש צולעים? בגלות היינו מוקים. נידחים, מושפלים. ואשר הראותי, הגמרא אומרת על זה, מה זה אשר הראותי? אמר הקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל חטא, זה חלילה באשמתי. כי אני הגלתי אותם לבין האומות, והתערבו בגויים ולימדו ממעשה, אז כך הקדוש ברוך הוא מסתכל על עם ישראל, אלה העיניים שהוא מסתכל על עם ישראל בזמן קיבוץ גלויות. ושמתי הצולעה לשארית. הם יהיו השארית של עם ישראל, ומזה אני בונה אותם מחדש. כן? והנהלה לגוי עצום. כל העם הלאה, העייף, החלש, עייף. אני אעשה אותו לגוי גדול, גוי עצום. ומלך השם עליהם בהר ציון מעתה ועד עולם. וכאן יש איזה פסוק שאותו מסביר המלבים. הוא אומר, אז זה ממש מה המלבים חי הרבה לפני קיבוץ גלויות, הרבה לפני בניין ירושלים. אבל הוא מתאר את זה דרך הפסוקים, וזה מבהיל.
יש פסוק אומר, ואתה מגדל עדר, אופל, בת ציון, עדיך תעתה ובא הממשלה הראשונה, ממלכת לבת ירושלים. אז הוא אומר, ירושלים בהתחלה היא מגדל עדר. מה פירוש מגדל עדר? עדר, לפעמים יש איזה ככה מקום שהם מרכזים את העדר. מה שקוראים היום מכלאה, כן? זה משהו הכי פשוט שיש. הוא אומר, השלב הראשון של ירושלים זה כמו מגדל עדר. אחר כך, אופל. אופל זה מקום בנוי. יש כבר בניין. אחר כך, בציון עדיך תעתה. זה המקום שכבר מתחיל כבר, יש כבר איזשהו סוג של בניין בירושלים, מתחילים להתקבץ עוד ועוד גלויות לירושלים. ובאה הממשלה הראשונה. זאת אומרת, יש שני שלבים בממשלה של ירושלים. יש ממשלה ראשונה, ואחר כך יש ממלכת לבת ירושלים. אז הוא אומר, כמו שהיה בזמן בית ראשון, היה בהתחלה אבימלך, אחר כך היה שאול, אחר כך היה דוד, אחר כך היה שלמה. לא בבת אחת נבנתה מלכות בדוד, ולפני כן היו שופטים. המלכות לא נבנתה בבת אחת. אז הוא אומר, גם מלכות ירושלים, מלכות בדוד, לא תיבנה בבת אחת. יש שלבים. קודם כל, ירושלים תהיה מגדל עדר, אחר כך אופל, אחר כך באה הממשלה הראשונה, אחר כך מגיעה ממלכת לבת ירושלים. הוא אומר, יש את זה גם כן, ביחזקאל בשני מקומות, ובעמוס במקום אחד, ביחזקאל כתוב, שבהתחלה המלך של עם ישראל יהיה רועה, והקימותי להם רועה אחד, וראה את הם, את עבדי דוד. הוא יראה אותם, והוא יהיה להם לרועה, ואני השם יהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד נשיא בתוכם, אני השם דיברתי. זאת אומרת, בהתחלה, דוד הוא כמו רועה. מה פירוש רועה? רועה זה שומר על הצאן, מכוון אותם מתי להיכנס, מתי לצאת. זה המלכות ברמה הכי בסיסית שלה. אחר כך, דוד המלך, נשיא בתוכם, אני השם דיברתי. אותו דבר, הוא מביא במה שכתוב, ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהם, והריסותיו הקים, ובניתיה בקימי עולם. זה פסוק בעמוס. אז אומר המלבים, הייתה מלכות בדוד בבית ראשון. מלכות ממש. אבל בית שני, המלכות לא הייתה מבית דוד. אבל היו נשיאים מבית דוד. הוא אומר, יש מצב בגלות שאין שום דבר מבית דוד. הוא אומר, בהתחלה, שלב ראשון יהיה רועה. יש סוכה, ורק אחר כך הבית ייבנה לגמרי. ובהתחלה הקים את סוכת דוד הנופלת. זה סוכה חלשה, אתה מקים אותה נופלת, מקים אותה נופלת. זה השלב הראשון. זה לא מלכות, זה לא בניין, זה סוכת דוד הנופלת. זה השלב הראשון. אחר כך גדרתי את פרציהם. אחר כך הריסותיו הקים. אחר כך, בניתי הקימי עולם. כשאנחנו מסתכלים, זה בדיוק מה שקרה. בהתחלה, הבריטים שלטו. מה היה לנו? סוכנות הייתה לנו. זה לא הייתה ממשלה באמת. אבל זה היה משהו. הצלחנו להביא עולים, מעפילים, להגניב פה, להגניב שם. הצלחנו קצת לייצר נוטרים, הצלחנו קצת
לבנות יישובים, חומה ומגדל, קצת להרחיב בירושלים, קצת בגניבה, קצת ברמאות, קצת בזה. מה זה ברמאות? והכי יושר שבעולם. לרמות את הבריטים, זה הייתה מצווה. ככה נבנתה ירושלים. תמיד הרב היה מספר איך, היו, איך בנו בפורים את הבית כנסת של הרב צדקה הזקן. אמר להם, אחים באו, בנו לנו. לא הרשו ליהודי לבנות. ככה היו בונים. כשחכם בן ציון, הוא בא להקים את, את, את שיבת פורת יוסף. כמה ערבים נלחמו, איימו עליו שהוא רוצה להקים ישיבה בירושלים שיהיה ג'יהאד. רב בן ציון חזן. ג'יהאד, מה אתה רוצה להקים ישיבה בירושלים? ג'יהאד. הוא לא נבהל, שוחד פה, שוחד שם. והצליחו להקים את ישיבת פורת יוסף בירושלים בשנת תרפד. זה פשוט היה, זה בניין. אחר כך הייתה מלחמה, מלחמת הכותל. על מה הייתה המלחמה? על מה הייתה המלחמה? האם מותר לתקוע בשופר בכותל? מה אכפת לכם שיתקוע בשופר בכותל? למי זה מפריע? אתם צועקים, המואזין שלכם בקולו, לא, לא תתקיעו בשופר. יודעים מה הכוח של תקיעת שופר בכותל? לא לשים ספסל שם. מה זה המופתי, איזה רעש, תעשה, אם אתם תשימו, אם אתם היהודים לא תוותרו על הכותל, יהיו פרעות, פרעות 29. איך אתם? יהודים לא ויתרו, הרב קוק עמד בתוקף, אמר, בשום אופן לא לוותר עליו, אמרו לו, תוותר, שפיכות דמים, מה האבנים, הוא אדם, כמו היום. הם הבינו שספסל בכותל זה פותח שערים בשמיים. שופר בכותל זה פותח שערים בשמיים. זה מלחמה, הם מבינים את המשמעות של כל בית בירושלים. איך אמר לי פעם ראש העיר הקודם, על כל שכונה שאנחנו מתכננים פה בירושלים, אז היה אובמה, הוא בא מרים טלפון לנתניהו, מה זה בונים שכונה בירושלים? מה אכפת לך אתה בניו יורק? מה אכפת לך? מה סגרו מרפסת? מה נולד פה ילד? מה זה טבע? מה אכפת לך אתה? כן, אכפת להם. כמו בימי עזרא ונחמיה, כמה הם התאמצו לעצור את הבניין של עזרא ונחמיה בירושלים? מה הצרה עיניכם? מה אכפת לכם? יופלם חרבה, בונים אותה, תגיד תודה רבה. לא. הם מבינים שכשתיבנה ירושלים, זה... מי יעצור אותה? ברוך השם מבנת ירושלים. ברוך השם מבנת ירושלים. איך אומרים שם בכתב הסתנה? העיר הזאת... זאת עיר שכשהיא נבנית, שום מלכות לא יכולה לעמוד. זאת עיר שכשהיא נבנית, אין מלכות שיכולה לעמוד. כי הכוח של ירושלים הוא כזה חזק, מלכות בית דוד היא כל כך חזקה, הוא באמת מלכות בית דוד, וירד מים עד ים ומן הארץ עד נפסי הארץ. בניין ירושלים זה מלכות, בניין ירושלים זה תפילה, והגויים מבינים את זה. אנחנו מנסים לעצור את זה. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח בונה ירושלים השם, מי יכול לעצור אותו? מי יעמוד כחוצץ לפני... אחרי המציאות הזאת של בניין ירושלים, יש את הנבואה המפורסמת. אותה נבואה שאומר אותה גם מיכה וגם ישעיהו. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים ונישאו מגבעות ונערו אליו עמים. אומר הפסוק הזה, תשימו לב, אנחנו כולם מכירים אותו וזוכרים אותו, אבל צריך לזכור את הדבר המשמעותי. מה כתוב פה? בהתחלה, הר בית השם הוא הכי גבוה. מה קורה שהכי גבוה? יש את האברסט. הכי גבוה מבחינה רוחנית. כולם, ירושלים בשבילהם, זה המקום הכי גבוה, הם עוד לא באים. אחר כך
נהרו אליו עמים. מה זה נהרו, אומרת הגמרא? הפנים שלהם מאירות כשהם מסתכלים על ירושלים. אחר כך, הלכו גויים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. יש פה שני דברים. הם אומרים, נעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. מה הפירוש? המיוחד של ירושלים, זה שזה, זה מקום שבו השם מתגלה. חכמנו אמרו, רש"י אומר, זה המקום שיהיה בו מתן תורה כמו שהיה בסיני. והוא גם המקום שהוא שייך לעם ישראל. כאילו יש להם הערצה כפולה. הערצה של ירושלים גם בגלל, זאת אומרת, העיר של עם ישראל, וגם בגלל שעל ההר הזה מתגלה כבוד השם. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ואחר כך, מהמקום הזה עושים סדר בעולם. ושפט בין גויים, בין עמים רבים, עם ישראל, ישפוט ביניהם, יבוא אליו למשפט. זאת אומרת, אנחנו פסיבים, הם באים אלינו. אחרי זה אנחנו לא פסיבים, ויותר אקטיביים, והוכיח לגויים עצומים עד רחוק. גם מי שלא בא לנו, אנחנו הולכים אליו, אומרים לו, היי, מה אתה עושה? תזוז, אתה מפריע. מה אתה מתעלק על עמים אחרים? וכל כך יהיה האמון בירושלים חזק ויציב, עד שמדינות לא יחזיקו צבא, אפילו לא, לעת צרה. היום יש הרבה מדינות בעולם שלא יודעות מה זה מלחמה. יש הרבה מדינות, הצבא בשבילהם זה תקסים. אבל זה לא באמת לתקסים. לרוב המדינות בעולם הצבא זה לעת מצוא. מחזיקים כמה טנקים, כמה מטוסים, למרות שעשרות שנים לא נלחמו. יש להם. למה משאירים את זה? שאם פעם יקרה, יהיה לנו. שלא נעמוד בידיים קשורות מאחורה. אז יש איזה חשש כלשהו. אבל כשירושלים תיבנה, אפילו החשש הזה לא יקרה. לכן הוא אומר, וחיתתו חרבותם לעתים, וחיתתו למזמרות, כי פשוט לא יהיה צורך אפילו לא להשאיר לשעת צורך כלי נשק. לא צריך. לא יישא גואל גואל חרב, זה ברור, אבל גם לא ילמדו מלחמה. למה? כי אין אפילו אהבה אמינה שפעם מישהו יתקיף אותנו. וכל כך יהיה הכוח של ירושלים חזק, שהוא יסיר כל חשש עתידי, לא יהיה אפילו בעתיד, לא יצטרכו ללמוד, אפילו לא, כלום, אין צורך. זאת העוצמה הגדולה של ירושלים, וברוך השם, אנחנו זוכים לראות את המציאות הזאת ממש בחוש ממש. אמנם אנחנו לא רואים את המציאות של לא יישא גוי אל גוי חרב, אבל כבר הזכרתי לכם פעם מה שהרבי מחב"ד היה אומר, על כך שבשנת תשנ"א היה חתימת הסכם סטארט אחד שפירקו במסגרתו 80% מהנשק הגרעיני והנשק הכימי בעולם. ההסכם הזה התחילו לדון בו בשנת תשכ"ז. בשנת שחרור ירושלים פתאום נכנס לעמים בראש רעיון. עד היום השקענו מיליארדים בנשק גרעיני. אולי נפרק אותו. מי שמסתכל, זה בשנת שחרור ירושלים. באותה שנה מתחיל ההסכמים הראשונים. קראו לזה סלט אחד, סלט שתיים, בסוף היה סטארט אחד ותשנ"א. מי שרוצה להבין מה זה כוחה של ירושלים, הנה דוגמה. איזה מהפכה במחשבה של בני אדם. אבל זה לא מהפכה במחשבה של בן אדם אחד, זה מהפכה במחשבת העולם כולו. וגם ביום שחרור ירושלים צריך לזכור דבר גדול קרה.
כל תנועת התשובה שאנחנו מכירים היום בעם ישראל, התחילה ביום שחרור ירושלים. עד אז, לא הייתה ישיבה אחת לבעלת תשובה בכל המדינה. לא היה. לא היה מושג כזה. ומאז, עשרות אלפים, מאות אלפים של בעלת תשובה יש. פשוט נפתחו שערי תשובה בעולם. הקדוש ברוך הוא פשוט הזל לנו מים תאורים ביום שחרור ירושלים, וכל מי שזוכר שהיה באותו יום, ממש מרגיש את זה. את המציאות הגדולה הזאת של שחרור ירושלים, מה עוצמתה? יש לגבי בניין ירושלים כמה וכמה הלכות מאוד משמעותיות. אבל דבר מעניין יש, ששחרור ירושלים רמוז בתורה, ראיתי את זה פעם אצל הרב יניב, הוא אומר, אם תספור את הפסוקים בתורה, מתחילת ספר בראשית, לפי השנים, פירוש מעניין יש לו. אז הוא אומר, אם אתה מסתכל לפי השנים, שנת השואה זה שנת תפשין, נכון? שנת תפשין זה ה' אלפים תפשין, זאת אומרת 5,700. הפסוק 5,700 בתורה זה ויחרף השם בארץ ההיא להביא עליה את כל הקללה הכתובה בספר הזה. פלא. הפסוק ה-5,708, שזה שנת תשח, כן? הוא, והביאך השם אלוקיך לארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, והיטיבך, והרבך מאבותיך. מביא לה. שהקדוש ברוך הוא אומר, מה זה וירשתה? וירשתה זה תשלוט, נכון? שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו לארץ, אשר ירשו אבותינו, ואנחנו ירושים אותה כמו שהם ירשו אותה, והיא רשתה, והיא טבחה, והיא הרבחה מאבותיך. זה הפסוק ה-5,708, שזה ה-אלפים תשח. הפסוק שהוא 5,727, זאת אומרת, הפסוק שכנגד שנת תפשין כזין, ה-אלפים שנת תפשין כזין, זה מבהיל, כן? ועשה השם להם, כאשר עשה לסיחון ולאוג מלכי האמורי, ולארצם אשר השמיד אותם. אז ראיתי פעם, הרב עניב אומר, סיחון אותיות חוסן. מי ששלט אז בירושלים, היה חוסן, ששלט באזור ממלכת סיחון ואוג, כן? באותו מקום, עיר הבירה שלו כידוע זה אמן, ממלכת בני אמון, ובאותם שנים, הקדוש ברוך הוא, הכרית את כל האויבים האלה מאיתנו, וזה הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא יעשה לכל האויבים כמו שהוא עשה לסיחון ואוג, כן? אז זה הפסוק שהוא כנגד שנת תפשין כפזיין, אלף תפשין כפזיין, וזה פלא גדול לראות איך הפסוקים מתאימים בצורה מדויקת, גם הפסוק הזה, גם הפסוק הזה וגם הפסוק הזה, שלושת הפסוקים האלה, וזה דבר פלא גדול. יש דבר מעניין, גם כן, זה פלא, מה שנקרא חכם עדיף מנביא. יש בספר כל התור, שאלו את הגאון מווילנה, מביא ששאלו אותו, איך אפשר, מה הדרך להביא גאולה לעולם? אז אני אקרא לכם את הלשון, ענה רבנו, הכוונה הגר"א, אם יהיה אפשר להעביר לארץ ישראל 60 ריבו בפעם אחת, צריכים לעשות זאת מיד, כי מספר הזה של 60 ריבו, כוח גדול ושלם להחית את הסמך מם בשערי ירושלים. כך הגר"א כותב. ואחד הדברים המופלאים שתמיד מזכירים, מה היה בשנת תפשין כפזיין, זה השנה שבה בישראל היו 2 מיליון ומשהו תושבים,
אבל היה 60 ריבו מבין 20 שנה ומעלה. בשנת תשח היה 60 ריבו אנשים, נשים וטף. אבל בשנת תפשין כפזיים, זה בדיוק היה 60 ריבו יהודים בארץ ישראל, מבין 20 שנה ומעלה, וזה בדיוק מה שהגאון מווילנה אומר. השאלה היא, מה זה המספר הזה? מאיפה המספר הזה לקוח? מאיפה הגרא לקח את המספר הזה? אתה יכול להגיד, טוב, הנסתרות להשם אלוקנו, מה אנחנו מבינים בדברים האלה? אבל 60 ריבו, אנחנו מכירים את המספר, נכון? זה מספר שאנחנו מכירים אותו, זה המספר שאיתו יצאו ממצרים, זה המספר שאיתו קיבלו את התורה, אנחנו נקרא במשנה במדבר, שוב סופרים אותם 60 ריבו, זה פלא גדול, איך עם ישראל למשך 40 שנה במדבר, מספרו לא משתנה. הרי לכאורה, במדבר 40 שנה, אם הם רגילים שישה בקרס אחד, אם הם בתוך 210 שנים צמחו מ-70 נפש ל-60 ריבו, זאת אומרת, כוח הריבוי של עם ישראל הוא גדול, נכון? אז לא נגיד שהם צמחו מ-60 ריבו, תוך 40 שנה צריכים לצמוח, לא צומחים. כל הזמן שרים במספר הזה, ש-60 ריבו פחות או יותר, וזה המספר שאיתו הם יוצאים ממצרים, איתו הם מקבלים את התורה, ואיתו הם נכנסים לארץ. זאת אומרת, הכוח הזה של 60 ריבו הוא כוח שמסוגל לשלושת הדברים האלה. מכיוון שירושלים היא לא רק מקום של מלכות, אלא מה לא גם זה מקום של קים מציון תצא תורה, אז מה אומר הגאון מווילנה? שכשיהיו 60 ריבו יהודים בירושלים, באותה שעה נוצר כוח רוחני כזה גדול, שמשבר את כל הקליפות שבירושלים. זה דבר מאוד משמעותי, למה? מכיוון שכשהאריזל חי בארץ ישראל, שאלו אותו, למה אתה בצפת ולא בירושלים? נולדת בירושלים. הוא אומר להם, אי אפשר להתקרב לירושלים, יש שם קליפה קשה. קליפה קשה. לא מסוגל להגיע לירושלים. כשהחידה היה בירושלים, הוא עזב, הלך לחברון. אי אפשר, קליפה קשה. היה פשוט ערבים רעים בירושלים. לא נתנו ליהודים להתיישב בירושלים, קליפה קשה. כשרבי חיים ויטל היה בירושלים, הוא ברח. לא יכל לסבול. כשאור החיים הגיע לירושלים, הוא לא מצליח לחיות פה שנה. שנה? פחות ונפטר. אומר הגרא, פשוט סמך מם עומד בשערי ירושלים. לא נותן ליהודים לשבת בירושלים. אומר, כדי לשבור אותו, צריך קיבוץ גלויות. כמו שהפסוק אומר, בונה ירושלים השם, נדחה ישראל להיכנס. כשיש יהודים שבאים לירושלים, יש מסה של קדושה, והיא מפילה את הסמך מם הזה. אנחנו לפעמים רואים, לא מבינים למה יש כל כך הרבה קשיים בבניין ירושלים. באמת, היו קשיים גדולים, אלה שבנו את ירושלים. זה הייתה מסירות נפש שאין כדוגמתה. כי מולם עמדה קליפה קשה. קליפה קשה, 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 כמו שתיארנו מקודם. אומר הגרא, יהיו 60 ריבו, גם הקליפה הקשה לא תיפול. והנה זה נפל. זה פשוט פלא גדול לראות את הדבר הזה. איך 60 ריבו מצליחים להפיל את הקליפה. והרבנו גיאורגי מאור הגולה כותב, שבזמן עזרא ונחמיה היו שם רק 40,000, כמו שאומר מתאר הפסוק בספר עזרא ונחמיה, ולכן הם לא הצליחו. היה קושי גדול, והם רק אחרי שמצטברים שם עוד ועוד יהודים ומגיעים למספרים גדולים, אז הם מצליחים לבנות את חומות ירושלים. אבל כשהם מתחילים לבנות את חומות את ירושלים, הם מנסים להקים את המקדש, הם לא מצליחים. הם מתעכבים מתחילת ספר עזרא,
ימי כורש עד דריבש השני, עד שמצטברים מספיק יהודים, ורק אז הם מצליחים להכניע את הקליפה שעומדת בשערי ירושלים. וכל זה למה? מכיוון שתפקידה של ירושלים הוא כמו מתן תורה. הזכרנו את זה מקודם, והמספר הזה שוב באותה סיבה. ירושלים היא לא רק בתים, בניינים, כנסת, ממשלה, בית משפט עליון, או תחתון, או לא משנה. עיקרה של ירושלים זה שער השמיים. שער השמיים זה פירוש, השפע מגיע משמיים לירושלים. יש הלכה שאומרת, עשרה גלויות גלתה סנהדרין, והראשונה שלהם היא שהם גלו מלשכת הגזית לחנויות. אז חכמנו אמרו, למה הם גלו? מכיוון שבסוף ימי בית שני, נפיש רוצחים, היו הרבה לצערנו, שנאת חינם, וכדי שבתי דינים שבכל הארץ לא ידונו דיני נפשות, אז הסנהדרין הגדולה של 71 שהייתה בירושלים, זזה ממקומה קצת כמה מטרים בהר הבית יצאו מלשכת הגזית, כשהם יוצאים מלשכת הגזית וזזים, כל עשרות בתי הדין שנמצאים בכל עיר ועיר, לא יכולים יותר לדון דיני נפשות. נגיד, מה זה קשור? אלה שבתל אביב, על מקומם יושבים. למה זה מפריע? כי אם הבדין הגדול שנמצא בלשכת הגזית זז, ההשפעה הרוחנית של כל בתי דין שבכל ארץ ישראל נחלשת. ואם בדין הגדול מירושלים יושב במקומו, וקמת והיית למקום אשר יבחר השם, אז זה כמו מתן תורה, כל הזמן. קול גדול ולא פסק. כל הזמן הקדוש ברוך הוא משפיע שפע בירושלים, והוא מגיע לכל הערים בארץ ישראל. זאת אומרת, השפעתה של ירושלים הרוחנית היא על כל בית מדרש. כשיבנה בית המקדש וישבו בדין גדול שבירושלים, בית המקדש, כל יהודי שישב ילמד תורה בכל מקום שהוא, יקבל ברכה מהקדוש ברוך הוא. כל בית דין, כל פוסק, כל תלמיד חכם, כל אדם, בכל מקום שיושב ולומד תורה, השפע הוא הרבה יותר גדול. למה? תחנת הכוח עובדת. הצינור שמקבל שפע משמיים, פתוח. כשהם זזים מלשכת הגזית, הצינור נסגר, הבית דין שנמצא בצפת או באילת או בתל אביב או בחיפה, אין לו מוחין, הוא לא יכול לשפוט. הוא יכול לשפוט רק דיני ממונות, לא דיני נפשות. זאת אומרת, כשמדברים על בניינה של ירושלים, מדברים על פתיחת צינורות השפע של התפילה, צינורות שפע של תורה, צינורות שפע של פרנסה, צינורות שפע של מלכות. כששוחררה ירושלים, כל הצינורות האלה נפתחו. אולי לא נפתחו במלוא כוחם, כי עדיין בית מקדש לא נבנה, אבל הצינורות האלה נפתחו. והצינורות הפתוחים האלה משפיעים ברכה לכל עם ישראל. משפיעים שמחה לכל עם ישראל. שאחד מתכונותיה של ירושלים זה להשפיע שמחה לכל עם ישראל. אז זה מעלתה של ירושלים. יש שואלים, אם כבר קיבלנו תורה במעמד הר סיני, למה צריכים עוד פעם לקבל תורה בירושלים? כבר קיבלנו, נכון? אז מה המעלה של עוד פעם כי מציון תצא תורה או דבר השם בירושלים? מה יש בירושלים? אז אחד הדברים החשובים של ירושלים זה אנחנו מזכירים, אמרנו שירושלים היא משמחת את כל הארץ, מסוס כל הארץ, נכון?
גם אנחנו אומרים, זה המדרש שכל אחד מכיר אותו, כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. זאת אומרת, במה בונים את ירושלים? בשמחה, נכון? כי היא משוש כל הארץ. זה בהפך ממה, מהשיר, יש איזה שיר אחד, שכל פעם אני לא מבין מי המציא אותו, שאומרים שעוד דמעה אחת ותיבנה ירושלים. למה עוד דמעה? עוד שמחה אחת ותיבנה ירושלים, ככה חכמינו אמרו. עוד שמחה, כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבת ירושלים. עוד שמחה ותיבנה ירושלים. טוב, בכל מקרה, ירושלים זה עניינה נבנית משמחה. זה בדיוק השוני שבין מתן תורה שהיה בסיני לכי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. מתן תורה שהיה בסיני היה עם הר כגיגית. עם ישראל יצאו ממצרים, עדיין המוחים שלהם זה מוחים של מצרים, עדיין ממתת שערי תומה קצת נמצאים בהם, נכון הם התנקו, נכון הם משכו כחול אחר, נכון נכנסו לים סוף, אבל אנחנו כולנו מכירים. בין לבין, מתעוננים, בין לבין, יש את הוויכוח שם, רפידים, עדיין זה לא יציב בתוכם. וכשמקבלים את התורה בהר סיני, למרות שהם אומרים נעשה ונשמע, היה צריך הר כגיגית. אז במתן תורה, אין ברירה. לפעמים צריכים להכריח בן אדם, לא לעשות שטויות. אז הקדוש ברוך הוא הכריח את עם ישראל להתנהג כמו שצריך. אבל זה בקורח. זה לא היה המתן תורה המעולה. המתן תורה שיהיה בירושלים, זה מתן תורה שכולו רצוף אהבה. כמו שרש"י אומר, כל שיר השירים, שכולו מדובר על רצון, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כל שיר השירים בנוי על כך שאנחנו הולכים לקבל את ירושלים עם מתן תורה של ירושלים, עם ייחוד קודש בריך הוא ושכינתה, ברצון. ואם אין רצון, אומר ריבונו של עולם, השבעתי אתכם, לא רוצה. הר כגיגית מספיק פעם אחת היה. היה אילוץ, לא הייתה ברירה, היינו חייבים, בסדר, הכרחתי אתכם לקבל את התורה. אבל זאת לא המטרה. המטרה היא לא שתקבלו את התורה עם הר כגיגית, כי אז אדם שלם עם הקדוש ברוך הוא במעשה, אבל הלב שלו לא עם הקדוש ברוך הוא, הלב שלו במקום אחר. אין ברירה, אין ברירה. אבל כשאנחנו אומרים כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים, זה מציאות שבה עם ישראל בשמחה רבה ובאהבה גדולה מקבל את התורה. זה ההבדל בין מתן תורה שהיה בסיני למתן תורה שעתיד להיות בירושלים. כשאנחנו מתפללים ואומרים ריבונו של עולם ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, אנחנו מכוונים לכל הדברים האלה, ואנחנו מכוונים על ירושלים. גם אמרנו את תפילת 18, הזכרנו גם בברכת המזון, גם ביעלה ויבוא, גם בפסוקת הזמרה, גם בברכת מעין שלוש. כמעט בכל הזדמנות אנחנו מזכירים את בניינה של ירושלים. בכל הזדמנות. מכיוון שירושלים זה המפתח לכל. מפתח לכל, גם למלוכה, גם לתורה, גם לתפילה, גם לשפע כלכלי, גם לשפע רוחני, לכל. גם ראו גויים צדקך, הכל. וכשזכינו בתור הזה לקבל את שחרורה של ירושלים, זה פשוט מתנה שאין לה אח ורע. אין לה אח ורע. אנחנו פשוט לא מסוגלים להבין מה הגודל המתנה שקיבלנו. והפלא הגדול הזה שהקבלה של ירושלים, שקיבלנו את ירושלים, כל אחד יודע, זה היה מתנה שהיה כדוגמתה. כל מלחמת ששת הימים הייתה מתנה אחת גדולה.
ברור, עם ישראל נלחם, משתדל, התאמץ, אבל הנס הגדול שהיה, תמיד הרב היה מספר את זה. אומר, היה תמיד, הוא אומר, ירושלים קיבלנו אותה, יהודה ושומרון קיבלנו אותה במתנה. היה, אני זוכר שפעם אחת הוא אמר את זה לשעה ראש הממשלה, לא נזכיר את שמו. הוא אומר, אנחנו כבשנו את ירושלים. אנחנו עשינו את ההשתדלות שלנו. כל מי שהיה בממשלה יודע כמה ניסים עשה הקדוש ברוך הוא ביהודה ושומרון. יומיים כבשנו את כל יהודה ושומרון. יומיים! יומיים, תראה כמה יש לנו עכשיו מלחמה עם העזתים. יומיים כל יהודה ושומרון. יומיים! יומיים כל סיני, יומיים רמת הגולן, יומיים שישה ימים. איך יומיים? לבנון כמה שנים הסתבכנו שם. אז גם אנחנו מסתבכים ולא גורמים את הפתרון, לא פותרים את הבעיה. יומיים? יומיים כשקמו עלינו 10 מדינות. יומיים? לא נתפס. זה ברור שזאת מתנה משמיים. אם זו מתנה משמיים, מישהו יכול לבעוט בה? זה מילוי הבטחתו של הקדוש ברוך הוא על בוני ירושלים השם. ותמיד הרב היה אומר, מזכיר את ההלכה שאומרת, שמה נקרא בניין ירושלים? מתי אדם קורא, מתי אדם לא קורא על ירושלים, על הרי יהודה? אנחנו יודעים שעל הר הבית קוראים. אבל על פי ההלכה, מי שרואה הרי יהודה בחורבנם קורא, מה נקרא חורבנם? אומר בית יוסף, מביא את זה המשנה ברורה. אומר, אפילו יש לך עיר בנויה לתפארה, בתים הכי יפים, כבישים הכי יפים, מנורות הכי יפים, גנים הכי יפים. ובשלטון של גויים נקראת חרבה. יש את הבתים הכי פשוטים, צריפים וקרוונים. בשלטון של עם ישראל נקראת בנויה. כך הלכה. ככה הלכה. וכשאנחנו אומרים בוני ירושלים השם, פירושו מלכות בית דוד. שלטון של עם ישראל, וכמו שאמרנו מקודם, מלכות בית דוד יש לה שלבים, יש רועה, יש נשיא, יש, הגמרא אומרת, מלך וחצי מלך, יש סוכה, יש בניין, יש מלכות ראשונה, יש מלכות שלמה, יש מדרגות במלכות, כמו שאומר המלבים, ואנחנו רואים את זה בחוש. והנביא יחזקאל מביא את זה בכמה וכמה פסוקים, ועמוס מביא את זה בכמה וכמה פסוקים. וזה הכל שלבים של בניין המלכות, ושלבים של בניין ירושלים, וגם שלבים של בניין בית המקדש. כנגד השלבים האלה, יש 15 שיר המעלות. שיר המעלות שאנחנו מכירים אותם, זה גם השירים שעוסקים בבניין ירושלים, גם בעלייה לירושלים, וגם בעלייה בתוך בית המקדש. יש מפרשים שאומרים שכל השירים האלה הם שירים שכשדוד המלך בנה בית המקדש, קרא שיטין, אמר 15 שיר המעלות בשביל בניין של בית המקדש. אנחנו גם יודעים שה-15 שיר המעלות, זה כשהיו עולים את ה-15 המדרגות בין שתי העזרות, היו אומרים את ה-15 השירים האלה. יש מי שאומר שהשירים האלה, כך אומר הרד"ק, ויש לפרש עוד כי פירוש המעלות, מעלות הגלות, שעתידין ישראל לעלות מהגלות אל ארץ ישראל, ולכן מתוך ה-15 המזמורים האלה יש 9 שמדברים על העלייה והציפייה לבניין ירושלים. שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, או שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון אני כל חולמים, או שיר המעלות לדוד, זכור השם הדוד את כל ענותו, שנשבע להשם, נדר להביר יעקב, אם אבוא באוהל ביתי, אם אהלה על ארץ יצואי. עד אמצא מקום להשם, משכנות להביר יעקב. זאת אומרת, כל השירים האלה זה כמיהה, גם
לעלייה לארץ ישראל, בשוב השם את ציווה ציונן כחולמים, וגם לעלייה לירושלים, וגם לביאת בית המקדש. זאת אומרת, כל השירים האלה, 15 שיר המעלות, הם שירים של ההתעלות שהעם ישראל עולה מדרגה אחר מדרגה. גם לארץ ישראל, בשוב השם את ציווה ציון, גם עלייה לירושלים, וגם התפילה שיבנה בית המקדש. יש 15 מדרגות. 15 מדרגות של שירי מעלות שאנחנו עולים מעלה אחר מעלה. אנחנו בדור הזה ממש מבינים על מה הכוונה. שזה גם עלייה פיזית וגם עלייה רוחנית. שתי מדרגות, שתי עליות. ולכן כל העליות האלה הן עליות של בנייה. חלק משירי המעלות הם שירים שמדברים כנגד האויבים שמפריעים לבניין ירושלים. לכן את השירים האלה אנחנו מתפעלים ואומרים, ריבונו של עולם, תעזור לנו כנגד המתנגדים. וזו המדרגה הכי משמעותית. הסוף של השירים זה שדוד המלך אומר, שיר המעלות לדוד, השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ובנפלאות ממני. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, יחל ישראל השם מעתה ועד עולם. מה זה המזמור הזה? אומרים שזאת הבחינה של ירושלים. מה דוד המלך אומר? אומר, ריבונו של עולם, אני מרגיש אצלך כמו תינוק בידיים של אמא שלו, כגמול עלי אמו. כגמול עלי נפשי. זאת אומרת, כשאנחנו מגיעים לירושלים, אנחנו אמורים להרגיש כאילו אנחנו מחובקים בידיים של הקדוש ברוך הוא. ירושלים הרים סביב לה, והשם סביב לעמו. מה זה סביב לעמו? חבק אותם. זה סביב לעמו. הקדוש ברוך הוא בירושלים מחבק אותנו. לכן אמר דוד המלך, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אני בירושלים מרגיש כמו תינוק שמחובק אצל אמא שלו. מחובק, מכל הכיוונים. את הבחינה הזאת שדוד המלך מרגיש, הוא מספר לנו כדי שגם אנחנו נרגיש אותה. היא רצון שנזכה לירושלים עם כל מדרגותיה, גם הרוחניות, גם הגשמיות, גם יסלק השם את כל המסתנים המקטרגים שמפרים לנו, ונזכה לראות את בניין בית המקדש בתוכחי ירושלים במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הדין תורה ויעדים, הסתדיים.